בניין גילמן, הפקולטה למדעי הרוח. לא, רגע, אני יודעת על מה אתן חושבות. אבל קפה נטע הוא רק הקפיטריה של הפקולטה למדעי הרוח. אנחנו נגיע לשם עוד מעט, אבל לא על זה אני מדברת. אני מדברת על בניין גילמן. זה שפה מאחוריי, ממש בלב האוניברסיטה, ליד מוזיאון בית התפוצות וגם ממול הספרייה המרכזית. פה. זה אולי נראה לכם עכשיו כמו איזה סתם בניין באוניברסיטה, אבל לא תאמינו כמה שינויים, החלטות ותכנונים הוא עבר לאורך השנים. קחו את הכניסה הראשית לדוגמה. אתן חושבות על הכניסה הזאת, נכון? אתן צודקות, אבל רק בשנים האחרונות. זאת הייתה הכניסה המקורית הראשית. נכון שרואים עליה? בניין גילמן למדעי הרוח תוכנן כחלק מתוכנית האב של אוניברסיטת תל אביב, שאותה תכנן האדריכל ורנר יוסף ויטקובר, מגדולי האדריכלים בתקופת קום המדינה. תוכנית האב כללה מדשאה גדולה ומרכזית בציר הכניסה לאוניברסיטה, מוקפת קבוצת בניינים ממחלקות שונות וקשורות, וביניהם בניין הפקולטה למדעי הרוח על שם יצחק ורוזה גילמן, שהיו עסקנים ופילנטרופים יהודים אמריקאים, ותרמו רבות לתחומי הרוח והיצירה. את הבניין תכנן אדריכל ישראל שטיין, בוגר הטכניון, תחת משרדו והנחייתו של אדריכל ויטקובר. היום כבר בן 90, והגיע במיוחד לדבר איתנו על הבניין. ישראל שטיין, אדריכל, היום כבר אדריכל ותיק. האדריכלים התמודדו עם אתגרים תכנוניים משמעותיים. השטח שהוקצה לבניין היה צר וארוך, אבל יועד לפקולטה שהייתה בזמנו הפקולטה המרכזית ועם המון סטודנטים. סתם כיתות לא היה בתכנון שלהם. הם תכננו מבנה מואר ומאוברר טבעית. עכשיו אנחנו מדברים על התקופה לפני שהמציאו את המיזוג אוויר למעשה. אז העניין של אוורור היה קרדינלי בבנייה. זה נתן למעשה את האופי של הבניין. אז מה האופי של הבניין? הוא מכיל בתוכו 4 חצרות פנימיות, שמאפשרות זרימת אוויר וכניסת אור טבעי למסדרונות, לכיתות ולעולמות. לחלונות הגדולים הותאמו גגוני בטון להצלה ולהקלה בהתחממות מקרני השמש. בחזיתות הארוכות של הבניין בחרו להשתמש ברפפות, עשויות פריקסטים של בטון, מסודרות בתבנית אחידה, כדי לייצר אחידות ויזואלית, ושלא נשים לב לכל החלונות בגדלים השונים שמתחבאים מאחורה. חכם, לא? בשנותיו הראשונות, בניין גילמן והפקולטה למדעי הרוח היו בחזית התכנון האדריכלי והמחקר האקדמי. אפילו בן גוריון אמר, כוח בלי רוח לא יבנה אומה. רוח בלי כוח תיכשל. יש צורך בשניהם, אך הכוח היותר חזק זהו הרוח. אבל מה שהיה בישראל של פעם זה כבר לא ישראל של היום. אנחנו יושבים עכשיו בציר המרכזי, וזה היה צריך להיות, ואני מקווה שזה כך, לב הבניין. החצרות הפנימיות הפכו לאזורי שירות וחוות מזגנים. חלונות האוורור נאטמו לטובת הקרנה באולמות, והרוח של בניין גילמן למדעי הרוח בינתיים עומדת. כן, אין אוויר לנשום, גם במסדרונות כאן. זאת נועה גדי. היא דוקטור לפילוסופיה ומרצה בפקולטה כבר מעל 20 שנה. מדעי הרוח הם לא במשבר. הפקולטה למדעי הרוח היא במשבר. היא סובלת מגירעון תקציבי, היא סובלת מרישום נמוך, אלה דברים שאפשר לפתור אותם, אבל הפתרון הוא לא צמצום של מדעי הרוח, או איזושהי אדפטציה של מדעי הרוח לאיזה פורמט אחר. לא, דווקא מדעי הרוח צריכים להתחזק, הם צריכים להתרחב, הם צריכים להציע את כל העושר והמגוון שיש להם. אז דיברנו על בניין גילמן בשנותיו הראשונות והזוהרות, על הקשיים של עכשיו, ומה יהיה בעתיד? יצאנו לשאול את פרופסור גלי צינמון, דיקנית הפקולטה למדעי הרוח. מאוד חשוב שאנשי מדעי הרוח יהיו מאוד מעורבים באופן שבו החברה שלנו מתקיימת, ושזה לא יישאר רק בתוך הבניין היפה הזה והחדרים, ושנמשיך ונעמיק שיתופי פעולה בין תחומי דעת שונים, ונשתמש בטכנולוגיה
ובינתיים נמשיך ליהנות מהרוח של גילמן בקפה נטו.